להדלקת המכשיר אנחנו מרימים מתג בגב המכשיר. על המסך אנחנו רואים 3 פרמטרים. פרמטר אמצעי זה שעה שאנחנו יכולים לכוון בעזרת לחיצה על לחצן תפריט. בורר, עוברים לפרמטר של שעה. בעזרת לחיצה על כפתור אדום אנחנו מעלים מספר השעה. כדי לעבור לדקות אנחנו לוחצים עוד פעם לחצן תפריט, ואז בעזרת הלחיצה על כפתור חוט אנחנו מעלים את הדקות. ואם עברנו ורוצים להקטין, לוחצים על לחצן כחול קור כדי להגיע לפרמטר הנדרש. כדי להגיע לנעילת המסך אנחנו ממשיכים את הסיבוב עד שלב שמסך מגיע למצב הראשון בלי שמספר מעבב. כדי להדליק מערכת קירור אנחנו לוחצים על לחצן מפסק קו. אחרי לחיצה אנחנו רואים שהתחיל לרוץ קו כחול. זה מראה לנו שמערכת קירור נכנסה לפעולה. כדי להדליק מערכת חימום אנחנו משתמשים בלחצן שנקרא מפסק חם שנמצא בצד שמאל מהמסך. לחיצה קצרה אנחנו שומעים צליל והתחיל לרוץ קו אדום שמראה לנו שהתחילה לעבוד מערכת חימום. מתחת לכל שורה רצה אנחנו רואים מספר שמציג לנו טמפרטורה של זמן אמת. מתחת לקו האדום אנחנו רואים מספר 62, זה פרמטר זמן אמת של מים חמים. בצד ימין מתחת לקו כחול אנחנו רואים פרמטר 08 שזה טמפרטורה של מים קרים בזמן אמת. אני מראה לכם עכשיו איך ניתן לכוון טמפרטורה או לעלות או להוריד לפי הצורך. נניח אנחנו רוצים לכוון טמפרטורה של מים קרים. בשביל זה אנחנו לוחצים על לחצן תפריט פעם אחת, לוחצים פעם אחת על לחצן בורר, התחיל לעבב פרמטר מספר של טמפרטורה מים קרים. נניח אנחנו עכשיו רואים שזה מכוון ל5 מעלות. אנחנו רוצים להעלות את זה. פעולה צריכה להתבצע יותר זריז כדי שלא נפספס הפסקת העיבוב. אנחנו חוזרים לפעולה. תפריט, פעם אחת בורר, מעבב את טמפרטורה של מים קרים, ובעזרת לחצן מפסק חם אנחנו מעלים את הפרמטר לפי הצורך. נניח רצינו לכוון את זה ל7 מעלות. אם אנחנו נחכה עכשיו כמה שניות אנחנו נראה שפרמטר חזר ל-0.8, זאת אומרת כרגע טמפרטורה של מים קרים זה 0.8 מעלות, אבל עוד מעט שזה יגיע ל7 מעלות אנחנו נראה שקו כחול יפסיק לרוץ בזמן שאנחנו נראה למסך 0.7. כדי לכוון את הטמפרטורה של מים חמים אנחנו לוחצים על תפריט פעם אחת. אחרי זה התחילה לעבב טמפרטורה מכוונת של מים חמים. אנחנו רואים שזה מכוון ל-95 מעלות. אם אנחנו רוצים לכוון טמפרטורה של מים חמים להקטין אותה אנחנו משתמשים בלחצן מפסק קר. כדי לנעול את הבקשה הרצויה אנחנו משתמשים בלחצן תפריט כדי להחזיר אותו למצב הראשוני, ואז בורר, עושים סיבוב עד שמגיעים חזרה. כרגע אנחנו רואים על המסך שטמפרטורה של מים חמים בזמן אמת 71 מעלות. אנחנו רוצים לבדוק מה הטמפרטורה המכוונת במכשיר של מים חמים. אנחנו לוחצים פעם אחת על תפריט, רואים שהתחיל לעבב פרמטר במקום 71 83. זה אומר
מה שמתוכנן עבור מערכת חימום זה 83 מעלות. בלחיצה על מפסק חם אני יכול להרים את הפרמטר של מים חמים לנתון הנדרש. אם מכשיר שלכם נותן מים חמים בטמפרטורה נמוכה, אנחנו יכולים לבדוק מה מכוון במכשיר עבור מערכת חימום. בלחיצה על לחצן תפריט אנחנו רואים שהתחיל להבהב מספר 83. מספר שהוא מהבהב הוא מראה לנו טמפרטורה. כדי לכוון טמפרטורה של מים חמים צריכים ללחוץ פעם אחת תפריט. כל כיוון של נתון ניתן רק בזמן שפרמטר מהבהב. בעזרת לחיצה על לחצן חוט אנחנו יכולים לכוון להרים את הטמפרטורה. כדי לכוון את הטמפרטורה של מים חמים לוחצים פעם אחת תפריט, מפסק חם מעלה לנו את הפרמטר עד מספר שאנחנו רוצים שיהיה קבוע בזמן עבודה של מערכת חימום. לנעול את הנתון ניתן בעזרת לחיצה כמה פעמים על לחצן בורר. מה שרואים על הצג זה טמפרטורה של מים חמים או קרים בזמן אמת. כדי לבדוק מה הטמפרטורה שמכוונת עבור מים חמים ניתן ללחוץ על לחצן תפריט. פרמטר שמהבהב כרגע 95 מעלות זו טמפרטורה שמכוונת עבור מים חמים. כדי להפעיל חימום נוסף לפני הכנת משקה ניתן ללחוץ על לחצן חימום נוסף. בעצם בזמן שמכשיר עובד ומערכת חימום פעולה, להפעלת חימום נוסף ניתן ללחוץ על לחצן שמאלי עליון חימום נוסף. אנחנו רואים שקו אדום התחיל לרוץ. זה מראה לנו שמערכת חימום נכנסה לפעולה ותכף תגיע למצב רתיחה של 100 מעלות. בר מים מיועד לשימוש בשבת, מים קרים בלבד. כדי להפעיל את הפונקציה לוחצים לחיצה ארוכה על לחצן התקן שבת. מחזיקים במצב לחיצה עד שרואים שהמסך השתנה. במצב הזה ניתן להשתמש עם מכשיר בשבת. לקחת בחשבון שמערכת חימום לא פועלת. כדי לבטל את הפונקציה שימוש בשבת ולהחזיר למצב רגיל אנחנו נעזרים באותה לחצן לחיצה ארוכה עד שמקבלים מסך רגיל עם כל הנתונים של שעון וטמפרטורה של מים חמים וטמפרטורה של מים קרים. אם החלטתם לבטל פונקציה חימום ברשותכם לחצן מפסק חם שבעזרתו לחיצה ארוכה יבטל לנו מערכת חימום. כאשר פס אדום נעלם אנחנו מבינים שמערכת חימום מבוטלת ולא ייכנס לפעולה. כדי להפעיל מערכת חימום אנחנו נעזרים במפסק חם לחיצה ארוכה עד שמקבלים על הצג פס אדום. אם החלטתם לנתק מערכת קירור
אתם יכולים לעשות את זה בעזרת לחיצה ארוכה על לחצן מפסק קר. מחזיקים את זה עד שכף כחול נעלם מהמסך. במצב כזה, מערכת קירור לא תיכנס לפעולה. אם החלטנו להחזיר מערכת קירור לפעולה, אנחנו צריכים ללחוץ חזרה על לחצן מפסק קר, ואז קיבלנו כף כחול ומעליו כוכבית. זה מראה לנו שמערכת קירור התחילה לעבוד. יש לכם ילדים ואתם רוצים להגן עליהם בשימוש מים חמים, ניתן להעביר ולנעול את הלחצן ידית של קבלת מים חמים. מעבירים את זה בצד שמאל על מצב אוף, וידית של מים חמים לא פועלת. כדי לשחרר ולקבל מים חמים, ניתן להעביר את המנגנון לצד ימין למצב און, רק אז ניתן לקבל מים חמים. סיימתם למלא מים חמים, מעבירים חזרה למצב סגור, ואין אפשרות לקבל מים חמים, רק מים עושרים או מים קרים. ידית של מים חמים נעולה.